כך תיראה מערכת החינוך בעיני יסמין ואסמה, שהן מורות למדעים בבתי ספר יסודיים וחולמות על מערכת רחבת אופקים. אנו חולמות על בית ספר משותף לכל המגזרים, ללא הבדלי גזע, מין ודת. כאשר נושאי ליבה בסיסיים יישארו במערכת, וכאשר הלימודים יתקיימו בשתי השפות הרשמיות בארץ, ערבית ועברית. וכאשר מודגשת החשיבות של שימור כל זהות ומורשת, בד בבד עם ההבנה והפתיחות כלפי האחר וזהותו. לימודי מוזיקה ואומנות יהוו חלק בלתי נפרד ובסיסי בבית ספרנו העתידי, דבר שיכול לעודד יצירתיות והזדהות עם הזולת. כאן נציג קטע מוזיקלי וגם סיסטמלי המציג איך עבודה בצוות יכולה להוביל לתוצרים מהממים באומנות, שנקראת סימפוניית הגשם. לתלמיד תהיה אפשרות בחירה והלמידה תתבצע דרך מרחבים פתוחים, כאשר בסיס הלמידה נשען על למידה מאתגרת דרך חקר וגילוי, אשר מוצגת לרוב בעיה אקטואלית רלוונטית לנושא הנלמד, ועל התלמיד מוטלת החובה לפתרונה, כאשר מודגשת גם התהליך וגם התוצר. התלמיד אחראי על הרבה נושאים, החל מבניית מערכת שעות מותאמת וכלה בעידוד טיפוח ערכי שמירה על הסביבה אצל העמיתים. כל זה יכול להתבצע דרך תצפיות וניסויים, חיפוש ועיבוד מידע, חיבור פתרונות והצעות מודל אידיאלי והגשת תוצר אישי או קבוצתי. אנו מאמינות שבית ספר חייב לעודד טיפוח אורח חיים בריא ופעילות גופנית, וזה יהיה נושא חובה בבית ספרנו. בית ספר חייב לעודד מודעות כלפי נושאים סביבתיים וכלכליים. לכן על התלמידים מוטלת החובה לאמץ פרויקט שכבתי אשר מתייחס לנזק סביבתי, כמו דילול משאבי טבע, מחזור. כל זה מתבצע בדרכים שונות כמו גינה אקולוגית, גן ירוק, מוצרים ייחודיים, שדרכם בית ספר אולי יכול לממן את עצמו. בקיצור, בית ספרנו יהיה מקום שיניים להיות בו, מאפשר היכרות מעמיקה שאולי אפילו היכרות ממיסת מכשולים עם האחר, אשר בנוי בצורה של חלוקת תפקידים. מורים יהיו אך ורק מנחים ומדרבנים. הלמידה תהיה עצמאית ובקצב אישי, והכי חשוב, למידה במסגרת בית ספרנו מטפחת נפש בריאה, בני אדם אכפתיים לסביבה